הצטרפה אלינו הפרופסור קרין עמית, מומחית להגירה מהמרכז האקדמי רופי. שלום, שלום. שלום. תגדירי לי מי הוא המהגר הטיפוסי של העת הזו. אני אתחיל אולי מההגדרה יותר כללית של מי הוא מהגר בכלל, לפי האום, דיברתם קצת על זה לפני כן. מהגר הוא בן אדם שלא נמצא בארץ שבה הוא נולד, מעל שנה. אתם מבינים שזאת הגדרה מאוד מאוד כללית, ולכן כשדיברנו על מיליארד מהגרים שנמצאים בעולם, אז אתם מבינים שהמספר הזה יכול להיות יותר גבוה, יכול להיות יותר נמוך, קצת קשה להגדיר אותו. ההגדרה הזאת מאוד מתאתגרת בשנים האחרונות, כי מספיק שבן אדם עוזב ונוסע, הטכנולוגיה והגלובליזציה מאפשרת היום מעברים בינלאומיים יחסית בקלות, אז מהגר טיפוסי, אני לא חושבת שיש מהגר טיפוסי. פעם היה מהגר טיפוסי, זה היה גבר צעיר שנסע למטרות עבודה ועבר בעצם היגר כדי לשפר את מצבו הכלכלי, והרבה פעמים לשלוח כסף הביתה. או כמו אמא של מרקו, שנסע רחוק כדי לפרנס את הילד. ובשנים האחרונות אנחנו רואים שהרבה נשים מהגרות, כי יש ביקוש גם לעבודות שהן עבודות שנתפסות יותר נשיות, כמו סיעוד וטיפול ושירותים. ואנחנו רואים שיש גם הרבה מאוד פליטים, כי תמיד היו, אבל היום אין מהגר אחד טיפוסי. הכלכלנים יטענו שתמיד יש איזשהו אלמנט כלכלי בהגירה. ואני נוטה להסכים עם זה, יש איזשהו אלמנט כלכלי, שוב, בהגירה שהיא מתוך בחירה. כל ההגירות האחרות שהן כפויות, כמו הגירה של פליטים, אין פה אלמנט של בחירה, ולכן הרבה פעמים ההגירה הזאת היא פשוט הגירה של אין ברירה, ואנשים נסים על חייהם כדי להציל את עצמם. האום, אגב, לא מכיר באסונות טבע כפליטות, אלא הוא מגדיר את הנושא של הפליטות רק לגבי מישהו שיש סכנה ממשית לחייו. למה? היה דיון שלם סביב העניין הזה, בסופו של דבר זה מה שהוחלט. זאת אומרת שאם מתפרץ הר געש ואנשים עכשיו חייבים לברוח, אז הם לא יוכרו כפליטים על פי האום, כפליטים בינלאומיים שיכולים למצוא מקלט במקום אחר. אבל אם יש מלחמה, או בן אדם הוא להטב ורודפים אחריו בארץ המוצא שלו, או אם הוא ממוצא מסוים או דת מסוימת שהיא באמת נרדפת, הוא יכול לבקש בקשת מקלט בארץ אחרת ולהגיד, אני רוצה להיות פליט, בואו תכירו אותי, תכירו בי. מה הקשר בין העובדה שהפכנו לכפר גלובלי? מה הקשר בין הגלובליזציה לעובדה שיש תנועה כל כך מסיבית של אנשים שנודדים בין מדינות? הקשר הוא הטלפון הנייד. אני אומרת את זה בכוונה בצורה כזאת. ברגע שיש טלפון נייד, וגם במדינות עולם שלישי, יש איזשהו חיבור לאינטרנט. גם אם לא לכל אחד יש מכשיר נייד, יש לו איזשהו חיבור, והוא יכול לראות מה קורה בעולם האחר. ויושב בן אדם ורואה שבקושי יש לו מה לאכול, ובקושי יש לו מה לשתות, ובעולם השבע חגיגות ומים ובעצם חיים מאוד טובים, ואז לכן התנועה הזאת היא תנועה שהיא קיימת, והיא כנראה גם לא תפסיק. אז מה מבדיל בין מדינות שהן קולטות, שמחות לקלוט, או מקבלות על עצמן קליטה של מהגרים ופליטים, לבין מדינות שנרתעות? זה עניין של תפיסה, זה עניין של תרבות, זה עניין של חוסן כלכלי. קודם כל, יש את מדינות ההגירה הקלאסיות שנבנו על ידי מהגרים. אז מדינות כאלה שהן קנדה, ארצות הברית, אוסטרליה, הן שלושת המדינות המשמעותיות שמגדירות את עצמן כמדינות הגירה. הן המדינות המרתקות על כדור הארץ. כן, והמדינות האלה יש להן משרד שהוא, זאת אומרת, יש דרך ומדיניות מאוד ברורה איך לקבל מהגרים, איך לקלוט אותם. המדינות עושות דברים שונים, זאת אומרת, זה לא בהכרח כל מדינה מדיניות. עושה משהו כן, אחר. כן, כל אחת עושה משהו אחר, אבל יש מדיניות ויש איזושהי הבנה שיש צורך במאגרים האלה. ארצות הברית נבנתה על ידי מאגרים, כל הסיפורים, המיתוסים, כמו שאגב ישראל מהבחינה הזאת, היא מדינת הגירה, שאומנם קולטת עולים, אבל חלק מהדברים שאתם לומדים בבית ספר, לגבי החברה הישראלית, היא חברה של עולים וצאצאי עולים. המדינות האלה מקבלות מאגרים, אבל זה לא אומר שבאופן אוטומטי מקבלות בשמחה כל אחד. זאת אומרת, מדינות ההגירה הקלאסיות נבנו בעיקר על הגירה האירופאית. המאגרים היו מאירופה. מלחמות, סכסוכים, מלחמת העולם ראשונה, שנייה. זאת אומרת, מאגרים מאירופה הגיעו, הם היו מאוד דומים להם. הגירה סלקטיבית נשמעת מזעזעת, ופה את מדברת על מדינות עם אתוס דמוקרטי. נכון, זאת אומרת, בהתחלה הם נבנו כפתרון לאירופה.
אוקיי? המדינות האלה. ולכן הם עודדו הגירה, כשרובה הייתה הגירה אירופאית, של אנשים שדמו להם מבחינה תרבותית, היו דומים להם גם מבחינה והקבלה הסלטית. והגמישות נגמרו כשזה להגיע מאפריקה. היום זה פחות. מאפריקה, בארצות הברית זה מהגרים היספנים, וכל הדיון שיש גם היום בארצות הברית מול כן לאפשר למהגרים בלתי חוקיים אז הגירה היספנים. כן, לא מכל מוצא אתני. נכון. מרתק. עכשיו, שאלות. כן. אם להגר יהיה כל כך פשוט, ואז אני כל הזמן אחפש לי מקומות איפה יהיה לי יותר טוב, אז איפה אני אחוש סיפוק? קודם כל, להגר זה לא פשוט. גם להגר כלכלי שעושה את הכל ומתכנן, זה לא פשוט, זה מעבר מאוד דרמטי. אחד המעברים היותר דרמטיים שבן אדם עובר. אז פשוט זה לא, וגם מדינות לא עושות את זה פשוט. זאת אומרת, כדי להגר אתה צריך לעבור איזשהו תהליך, הרבה מאוד ניירת, הרבה מאוד, זה לא פשוט, זה לא דבר של מה בכך, אלא אם כן יש חוק כמו שאצלנו, חוק השבות, מזמינים אותך להגיע, או במדינות אחרות. וזה עדיין לא פשוט. וזה עדיין לא פשוט. זאת אומרת, יש את התהליך של ההגירה עצמו שהוא לא פשוט, ואני קצת רוצה להתחבר לדיון שהיה כאן מקודם, לכל מדינה יש גבולות ויש לה את הזכות להחליק את מי מכניסה ואת מי לא. צריך להבין את זה, זאת אומרת, אם לא, מה ההבדל? אם באמת מחליטים לבטל את המדינות לגמרי, אז באמת יכול להיות שהנושא של הגירה הוא לא רלוונטי. ברגע שיש גבול ואתה מגן עליו, אתה יכול להחליט אם אתה מכניס או לא מכניס. שאלה, באמת מה מגביל אותך? את חושבת שערך של לאומיות הולכת לאבד בעתיד הקרוב או עם הרחוק, ואם כן, מתי? בוא נגיד שהיה איזשהו תהליך של טשטוש בלאומיות, בוא ניקח את הדוגמה של אירופה. זאת אומרת, אמרו, בואו נהפוך להיות גוש אירופאי, איחוד אירופי, אזרח צרפת יהיה גם אזרח אירופה, ובעצם זה במילים אחרות אמר, בואו נבטל קצת את הגבולות, ונאפשר לאנשים לעבור בלי להחתים דרכון בין מדינה למדינה. מה שאנחנו רואים בפועל שקורה כיום, זה שהלאומיות דווקא מתחזקת, כי המדינות אומרות, רגע, אבל אני, חשוב לי להכניס אנשים מסוימים, ולי הערכים האלה חשובים יותר ולא הערכים האחרים, למרות שהם איחוד אירופי ויש מטבע משותף, אין מדיניות הגירה אחידה. זה אחד המוקשים. ועכשיו אנחנו רואים, ראינו את זה בשנים האחרונות עם ההגירה מסוריה שדיברתם עליה, באמת גרמניה אמרה, אני בגלל העבר שלי מוכנה לקבל את האנשים האלה, ואז מדינות אמרו, את מאפשרת להם להיכנס, ובעצם הם עוברים דרכנו, והם אחר כך יוכלו גם להגיע אלינו, ויש דיון מאוד מאוד כבד סביב העניין הזה. אני צופה שהלאומיות לא תיעלם ולא תפסק, אלא ההפך, הרבה פעמים כשיגיעו אנשים מאוד שונים ממך, חלק מהמנגנונית, נגיד, התגוננות של המדינות, דווקא יהיה לחזק את הלאומיות. ואז זה מציב שאלה לגבי הדמוקרטיה. האם נכון. העולם יהיה פחות ופחות דמוקרטי? תראו, אנחנו רואים היום שבחלק מהמדינות באירופה, כתוצאה מגל ההגירה ומהתחושות של האנשים, עלו לשלטון גופים שהם יותר ימין מאשר שמאל. וחלק מהנושאים שהם חורטים על דגלם זה נושא ההגירה, זה לא להכניס מהגרים. אז מיד נשוחח על הגירה מרצון למדינות שבנויות על הגירה. מיד. יש אנשים שמאגרים מרצון. בואו נראה. שזאת התמונה שמצטיירת, מה הפלא שיותר ויותר ישראלים חולמים על רילוקיישן, על האופציות מעבר לים כלשהו. משפחת גיל מכפר סבא יוצאת אוטוטו לחיים החדשים בהונג קונג. שי האב קיבל הצעה להשתתף בהקמת חברת תעופה חדשה שתקום שם. תאריך החזרה לא ידוע. פחות או יותר מאז שהכרנו היה לנו את זה בראש. הולכת לחוות את המגורים בחול. יש רק יתרונות, אני לא רואה חסרונות, חוץ מגעגועים. אני עוזבתי את המשפחה ואת החברים, והיו גם כמה לילות שהייתי מורה עצובה ולא רציתי לעזוב, אבל אז בבוקר כן רציתי. יש פייסבוק, יש וואטסאפ, גם עכשיו אנחנו מתקשרים בוואטסאפ, אז זה לא הבדל גדול. ויש מדינות שנבנו בדיוק מאנשים כאלה, ממאגרים מסוג כזה, שזה מה שמאפיין אותם, וזה מה שעשה את התרבות שבתוכן. אתם מבינים איך זה קורה? כן, אני מבין בעיקר שהמכנה משותף, לדוגמה, ניקח את ארצות הברית, מכנה משותף בעיקר של רוב המאגרים מארצות הברית בשנת 1609, בעצם היה זה שהיה חוסר באנגליה, היה חוסר בכסף, היה חוסר במזון, היה איזשהו עוני, היו מלחמות אזרחים, ולכן הם עברו לארצות הברית. אני מבין שזה יוצר איזשהו
זה יוצר, כי כל אחד בא ממקום שונה, ממקום אחר. וכל הקוריתוך הזה בעצם יוצר איזושהי תרבות חדשה. את יכולה להבין איך מדינה נבנית על הגירה? אולי כישראלים אנחנו צריכים להבין את זה הכי טוב. כן, בגלל שבעצם המדינה שלנו נבנתה מאנשים שבאים מכל קצוות העולם. כי בגלל שבאת... תרבויות שונות, שפות כן. שונות. אבל בכל זאת, ישראל שונה משום ש... באו לכאן יהודים מכל העולם. נכון, היה ביניהם משהו משותף, יסודי. כן, ובעצם הייתה... זה לא באמת היה אחרת, כי התחושה שלהם הייתה אחרת. זה לא שהם הולכים לארץ אחרת, וגם הם חוזרים לבית שלהם, לבית של אבות אבותיהם. זה לא היה מהמניע של יהיה לי שם יותר טוב, אולי כן, אבל זה מהכמיהה הזאת שהיה לנו 2,000 שנה של... אז מה ההבדל? מה ההבדל בין מדינה כזאת? אז אנחנו, שאנחנו באמת קיבוץ גלויות, אנחנו רואים כמה קשה לנו ליישב את כל הנרטיבים, את כל הסיפורים של כל הגלויות, והיה פה מאמץ מאוד גדול לכור היתוך, להאחדה של סיפור אחד ותרבות אחת. לנו זה היה קשה, למרות שהיהדות הייתה משותפת בינינו. אז איך הצליחו, למשל, באמריקה? איך הצליחו בקנדה, באוסטרליה? אני חושבת שבעצם... זה לנו, ליהודים, הייתה את הזיקה היהודית לציון, לאדמת ציון. אבל אני חושבת שבעצם רוב המאגרים שהגיעו למשל לקנדה או לארצות הברית או לאוסטרליה, גם ביניהם הייתה זיקה. אמנם לא זיקה על רקע לאומי, אלא על רקע של אני רוצה תעסוקה יותר טובה, אני רוצה יכולת להתפתח כבן אדם יותר, אבל אני חושבת שגם להם הייתה זיקה מסוימת אחד לשני, גם אם זה לא בהכרח על הדת. איך יכול להיות שדווקא המדינות האלה הן חזקות יותר ועשירות יותר? יכול להיווצר מצב שהמדינות האלה נהיות חזקות יותר, בכך שבעצם המאגרים באים, יש מקומות נגיד ארצות הברית, בואו ניקח את ארצות הברית שהם באו ממקום של תסכול, ומהמקום של תסכול אולי הם לקחו את זה למקום יותר טוב, ובעצם ייצרו מושבות חדשות, מקומות חדשים, הם גילו, הם נלחמו מול השלטון באנגליה, מרדו נגדו, ובעצם כל התהליך שהם עוברים ביחד בעצם מחזק אותם. אז מה סוד הקסם של המדינות האלה? שהיו צריכות לקבץ אנשים ממקומות שונות, מתרבויות, מעולם ערכים אחר? אני חושבת שלמשל מאוסטרליה, שאצלם זה עובד נורא נורא טוב, הם נורא מתגאים במאגרים שלהם, בגלל שהם... זה לא מהמאגרים שלהם, זה מאגרים. כן, מהמאגרים. זה שהם מורכבים מ... הם בעצם בגלל שהמאגרים שבאו לאוסטרליה היו מאגרים עם המון השכלה, זאת אומרת הייטקיסטים, וזה נורא הוסיף לאוסטרליה. כשאוסטרליה התהוותה עוד לא היו ממש הייטקיסטים, אבל תסבירי לנו בדיוק, איך נוצרת מדינה מצליחה בין אנשים שבאו מקצוות שונות? תראו, אחד הדברים שצריך להבין בהקשר הזה, זה שמאגרים, לא כל אחד כנראה יכול להגר. מתוך בחירה. זאת אומרת, לעשות את הצעד הקשה הזה, אתה צריך איזושהי מוטיבציה. והטענה של המודלים, הכלכליים לפחות, זה שמאגרים הם אנשים כנראה מיוחדים. הם אנשים שיש להם מוטיבציה, גם אם אין להם את הכישורים אגב. לא תמיד יש את הכישורים, אבל הם מאמינים שהם יצליחו. כי למה שאני אסע עכשיו ועשה את כל הדבר הזה, וישלם מחיר כלכלי, חברתי, פסיכולוגי, אם אני יודע שאני לא אצליח? אז מי שעושה את הבחירה הזאת, לרוב יש לו את הידיעה הזאת. את המאפיין הווינרי. את המאפיין הזה שהוא הולך להצליח. וכשהוא הולך להצליח, אז הוא גם ישקיע והוא מוכן לעבוד בכל תחום, ולכן, וזה הסיפור האמריקאי הקלאסי, של המאגרים שהגיעו בלי דולר, אבל עם המון מוטיבציה, והצליחו. וכנראה שיש בזה משהו, במיוחד עם מאפייני המאגרים מאותה תקופה. זה קרה גם באוסטרליה. חלק מהפיתוח הכלכלי של קנדה, אוסטרליה, ארצות הברית, הוא ללא ספק קשור למאגרים. קשור למוטיבציה. למוטיבציה הכלכלית הזאת, ורואים שגם מאגרים יש יותר עצמאים, אנשים שיש להם עסקים. אנחנו גם רואים אפילו את הישראלים שעוזים. מה שאת אומרת שיש קשר בין תכונות יזמיות לבין הגירה. מהגר מתוך בחירה הוא יזם. הוא יזם, כי הוא מוכן לשלם איזשהו מחיר. כוח רצון. ויש לו את הכוח רצון, ושוב, היום אני חושבת, פעם זה היה גם, אפילו היזמות הזאת הייתה עוד יותר משמעותית, כי באמת להגר זה היה משהו מאוד קריט, משמעותי, לקנות את, זה עלה המון כסף, זה היה לחצות אוקיינוסים. היום זה מחיר טיסה, אז יכול להיות שהיזמות היא קצת פחות. זהו, עד כאן בין השורות דמוקרטיה להיום. תודה רבה לפרופסור קרין עמית, תודה רבה לנוי, לאריאל, ליובל, לאור, לדריה.
יש לכם עוד זמן על הרולר לשאול, מהר מהר. בעצם מה שאת אומרת זה שהמדינות צריכות להיות אסירות תודה למאגרים שבחו במדינה שלהם. כעיקרון כן. גם זה צריך המון כוח רצון כדי להיות מאגר, צריך המון אומץ, צריך להם סיכונים. את חושבת שבקנדה שהם בעצם מחפשים כביכול אנשים שיבואו לקנדה אבל לא יעבדו בעצם איפה שבאמת קנדה קורית, אלא במקומות מרוחקים, את חושבת שזה בסדר, זה הוגן מצד המדינה? זכותה של מדינה לבקש מאנשים להגיע... ואם את חושבת שאם יש איזושהי באמת בעיה סכנה ממשית, את חושבת שהמדינה כאילו תוכל לקבל קנדה או שהיא... מאגרים, שוב, צריך לעשות הבחנה בין פליטים למאגרים. כן. זאת אומרת, יש אמנת הפליטים של האום, אנשים חתומים, מדינות... נגיד, בוא נדבר על מה שקורה עכשיו בגואטמלה, התפרצות הרגש, על אף שזה איזשהו אסון טבע, בכל זאת... אז באסונות טבע לא מכירים. נכון, כן, האום לא יגיד, זה לא לפי אמנה ואתה לא חייב לקבל, אבל יכולה להיות התגייסות לצורך העניין הזה. בסופו של דבר, פה זה לא יהיה המאגר היזם, פה באמת זה מאגר שהאגרה נכפתה. למה ישראל כל כך מבועלת מהמאגרים?